ירוק בלילה. הידיעה הירוקה של היום. ירוק בלילה, הידיעה הירוקה האחרונה להיום. סגן השר להגנת הסביבה אופיר אקוניס הגיע הבוקר לפארק הקופים בבן שמן כדי להשתתף בתהליך קליטת עשרות הקופים הראשונים ששוחררו מחוות מזור. ראוי לציין כי המהלך התאפשר בתום מאבק עיקש בנושא של המשרד להגנת הסביבה וארגונים למען זכויות בעלי חיים, ובעיקר בזכות תרומתו של איש העסקים הישראלי-אמריקני עדי גיל. אין קשר משפחתי. המשרד להגנת הסביבה השקיע 4.5 מיליון שקלים בהעברת הקופים ילידי הטבע מחוות מזור למקלט הקופים בבן שמן, בבניית מתחמים מותאמים לצורכיהם ובשיקום פיזי ונפשי עבורם. כאמור, עשרות קופים שוחררו היום מהחווה, ובמשרד מבטיחים כי עד לשבוע הבא ישוחררו כל הקופים ילידי הטבע, כ-650 במספר. לאחרונה המליץ סגן השר אקוניס ליועץ המשפטי לממשלה לא לאשר משלוחי קופים מחוות מזור לניסויים בחול, כל עוד לא ברור מה היעד הסופי של כל קוף, וכיום חל איסור מוחלט לייצא קופים מישראל. חוות מזור שימשה כמקום לגידול ורבייה של קופים שיובאו מהאי מאוריציוס לצורכי ייצוא לניסויים. בהתאם להחלטת היועץ המשפטי לממשלה, לחוות מזור הייתה אפשרות לייצר רק את הקופים שנולדו בחווה עד לאמצע החודש הנוכחי. כיום נותרו בחווה כ1,000 קופים שנולדו בשבי, וכאמור חל איסור מוחלט לייצא אותם לצורכי ניסויים. בתוך כך, אם אתם מעוניינים לסייע לקופים החמודים בצעצועים, קטניות או כל דבר אחר שיוכל לשמח אותם, זה הזמן להיכנס בפייסבוק לקבוצה שנפתחה לצורך העניין, מתגייסים לשיקום קופי חוות מזור בפארק הקופים בבן שמן. זה שם הקבוצה בעברית כמובן, שם תוכלו לקבל פרטים נוספים על איך לסייע לקופים החמודים הללו שזכו לקבל את חייהם בחזרה. שוב, כנסו לפייסבוק, חפשו בעברית מתגייסים לשיקום קופי חוות מזור בפארק הקופים בבן שמן, ושם תקבלו את כל הפרטים הנחוצים לכם. זו הייתה ידיעה ירוקה ומשמחת אחרונה.